יום האישה המצוין השבוע מהווה הזדמנות לשינוי בראש ובראשונה בתקשורת, בייצוג דומיננטי לגברים. הנה, בחינוכית, ציינו את מהדורת האלף של תיק תקשורת, התוכנית שמבקרת את התקשורת, ובדקו מה השתנה בתקשורת במהלך 25 השנים האחרונות. תיק תקשורת חוגגת היום 1,000 תוכניות, סיבה מצוינת למפגש פסגה של 4 מנחים מיתולוגיים של התוכנית, רזי ברקאי, מיכה פרידמן, דוד גלבוע וחיים זיסוביץ', כדי לדבר על מה השתנה בתקשורת ב-25 השנים האחרונות ואיך היא תיראה בשנים הבאות. דבר אחד בבירור לא השתנה. גם אצל שומרי הסף, מנחים מיתולוגיים יש, מנחות אין, ולא נראה שמישהו זז בעינחת בכיסאו.